סופר, ואז היא מפתה, ואז היא מזיקה, בארץ, נוסעת, משהו, חושב של משהו מאוד תלוש, ולא ברור מה מניע אותה, חוץ מלחמות. זה יטריד אותי. אני לא מסכים, אבל אם זה ככה יקסר, אני חושב שהיא באה לתקן. היא באה לתקן והיא כל הזמן, היא מקלקלת, אבל היא באה מאוד מאוד לתקן. אנחנו יכולים לעבוד ממנה ולהתחבר עליה בצורך העצום לתקן עוול שהיא עשתה, שגם אותו אפשר להסביר למה אז זה קרה. ומה שקורה פה, עם הלחצים מסביב, גורם לה שוב ושוב לקלקל. וכיוון שהיא לא מייצגת רק את עצמה, כמו בתיאטרון טוב, אז אני חושב שהיא מספרת סיפור על רבים מאיתנו, שמנסים לתקן ולא תמיד עושים את זה באופן הנכון. אבל זה כבר דיון אחרי השיחה. טוב, אנחנו שאלה האחרונה, ונסיים כאן. אמרתי אנחנו קוראים. בבקשה. מעניין אותי לשמוע על תגובות שאולי קיבלת מקהלים אחרים, כל שאתם קהל משוחד, הייתי אומרת, האומנים, לא, היו יותר משוחדים מכם. משוחד ברמה של כאילו... לא יודעת, יותר אמוציונליות מול קהלים אחרים שאתם לא רגילים להופיע מולם, כי בדרך כלל הם עובדים פה בערבית, ואז הצגה בעברית יש הזדמנות. אין לי תחושה שזו הצגה שמיועדת למשוכנעים. אם היא מגיעה למשוכנעים, היא דווקא צריכה לערער, כמו שעכשיו השיחה שהתחילה להתפתח על נוגה, אנחנו כמשוכנעים צריכים לשאול על עצמנו כל מיני שאלות. זאת אומרת, ההצגה הזו היא לא הצגה במובן הזה פוליטית, שמיועדת להתמסר חד משמעי, שהיא יותר מורכבת, אני מקווה, היא יותר מורכבת מזה, והיא צריכה דווקא לעורר שיח פנימי גם אצל המשוכנעים, ולא להשאיר אותם שתקים על הכיסאות. מה שאת קוראת משוכנעים, אנשים שחושבים נגיד בעד שותפות יהודית ערבית. איך עושים את השותפות? אם יש לה סיכוי לשותפות הזאת. אולי חרנו את המועד בתחומים מסוימים. מה אנחנו צריכים לעשות כדי שזה יהיה אמיתי ולא מהפה לחוץ ולא פסאדה? מה זה נקרא המושג הזה של תיקון, אם יש לו בכלל? ומה יש פה? ומי אקטיבי ומי פסיבי במהלך הזה? שאלות מאוד משמעותיות שהן מעבר לקווי התיחום הפוליטיים של ימין ושמאל וניצים ויונים. ככה אני מאמין ואני מקווה ההצגה בסך הכל עוד לא הספיקה מספיק להיחשף לקהלים. אנחנו עוד מעט נגיע לתל אביב, אז גם שם יהיה מאוד מעניין, ובשבוע הבא זה בדיר אל אסד, שזה גם קהל חדש לחלוטין. אז נראה. בכל תבנית סיפורית שיש איזושהי חזרה אחורה לעבר, ואנחנו נמצאים במישור של ההווה, עד שמעלים את המרחק